קמפ USA, לחוויית קיץ בלתי נשכחת. בואו להשתתף בחוויה בלתי נשכחת באחד ממחנות הקיץ המדהימים בצפון אמריקה. Camp is great. It's just life-changing. Whenever I leave, I just want to come back again, so I can meet all my new Israeli friends. אנו בארגון קמפ USA פועלים ללא מטרת רווח, במטרה לחבר בין בני נוער יהודים בארץ ובתפוצות, ולפתוח בפניהם עולם ומלואו של תרבות, ספורט ואתגרים. הכיף כאן לא נגמר. באזורי טבע קסומים ולחופי אגמים ונחלים תהנו מהמון פעילויות מיוחדות. כל סוגי הספורט, כולל ספורט ימי וספורט אתגרי. הקיץ הכי טוב שהיה לי בחיים, בדוק. חוגי דרמה, צילום, אומנות, מוסיקה, ריקוד, קרנבלים ועוד המון הפתעות נוספות. ואם אתם כבר באמריקה, לא נוותר לכם על טיולים באתרי תיירות מפורסמים, נופים מרהיבים, וכמובן שנבקר גם באתרי השעשועים הגדולים בעולם. האנגלית שלי ממש השתפרה במחנה, דיברתי כל היום עם חברים אמריקאים, זאת חוויה של פעם בחיים. Meeting the Israelis has made me want to go home with them. Just to get a different culture and diversity here and learn about life back in Israel. הקהילה היהודית האמריקאית ותרבותה הם חלק בלתי נפרד מהמחנה. כאן תכירו חברים חדשים איתם תשמרו על קשר לכל החיים, תדברו ותשפרו את השפה האנגלית, תפתחו עצמאות אישית ותרגישו גאווה וסיפוק על היותכם שגרירים צעירים של מדינת ישראל. המחנה היה חוויה מטורפת בשבילי, באמת. כל היום היינו בפעילויות. היה כל כך כיף. It's an amazing experience. It's a chance of a lifetime. It's friendships that last forever. עוד שאלות, כן. לפני היציאה למחנה נערוך מפגשי הכנה, בהם תכירו את חברי הקבוצה ואת המדריכים האישיים שילוו אתכם לאורך כל הדרך. יש איזושהי אווירה מיוחדת במחנה. המדריכים הישראלים לאורך כל הדרך היו כמו אבא ואמא בשבילנו. מדריכי הקבוצות נבחרים בקפידה והינם בעלי רקע עשיר בחינוך. כולם מנוסים, מיומנים ומחכים לצאת איתכם לקיץ גדול מהחיים. בין הדברים הכי מקסימים מבחינתנו זה שהם שיפרו את האנגלית בצורה מאוד מאוד ניכרת. המדריכים יקיימו קשר רציף עם ההורים בארץ, ישתפו אותם בחוויות וישלחו להם מידע ותמונות. זאת הייתה באמת חוויה מדהימה ומתנה נפלאה לחיים, ואין לי ספק שזו חוויה שתישאר להם לאורך שנים. בכל אחד מהמחנות יש את כל מה שצריך כדי להבטיח לכם חוויית קיץ מושלמת. 5 ארוחות ביום. מרפאה המאוישת 24 שעות ביממה. שירותי כביסה שבועיים. ואנשי מנהלה ולוגיסטיקה שזמינים תמיד ונותנים מענה מיידי. Camp is a great place to hang out with friends and meet new ones. הייתי בטוח שאני ארצה לחזור הביתה, אבל היה שם טירוף, וכמה שאני רוצה לחזור למחנה זה אי אפשר. Camp is awesome. Can't wait to come back next year. See you there. אז אם גם אתם חולמים על קיץ מטורף ומלא חוויות, הצטרפו אלינו ותהיו חלק ממשפחת קמפ USA. קמפ USA, מתנה לכל החיים. קמפ USA, מתנה לכל החיים.